ברכיבת אופנועי שטח יש אופנוע, יש רוכב, 50% מכונה, 50% בן אדם. ואני כבר רוכב 3 שנים, כל פעם שאני עולה, פשוט זה מתפוצץ מחדש, זה סוג של אדרנלין מה שהכי מושך אותי ברכיבה, ומה שבאמת אני מחפש, שצריך למצוא איזשהו שילוב שבשביל לעבוד עם האופנוע כמו מכונה. כמו שלאופנוע יש מתלים, שעובדים איתו כמו שצריך, אז גם הגוף. וצריך להגיע לאיזושהי זרימה. כל פנייה, כל בם, כל קפיצה, אתה פשוט צריך להיות לא על האופנוע, אתה צריך להיות עם האופנוע. אתה לא יכול לתת לו לשלוט בך ואתה לא יכול לשלוט עליו, אתה צריך לרכב ביחד. כל אחד צריך לתרום משהו, ואז זה יוצר תחושה נפלאה ברכיבה. אני זוכר את המרוץ הראשון, אתה רואה מסלול, כמה מכשולים, צמיגים, גזעים ורעש. התרגשות, אולי אני לא צריך לעשות את זה. אבל ברגע שאתה פותח את הגז, שיוצא מהשער, זה נעלם. מתן ניר הוא המאמן שלי, אני מתאמן עם מתן פעמיים בשבוע, ומעבר לאימוני רכיבה אני מתאמן בין 3 ל-5 אימוני כושר בשבוע. האימוני כושר נורא חשובים וחייבים להיות מקבילים לאימוני רכיבה, כי במרוצי אינדורו המרוץ נע בין 2-3, וזה נון-סטופ, זה מרוץ נורא אינטנסיבי וכל הזמן צריך להיות בטופ. ביום הראשון שעליתי על האופנוע, ההורים תמכו. זה יום-יום, זה כבר הפך לשגרה מהאופנועים, זה לא איזשהו תחביב. בעולם הספורט נורא מפותח, תחום האינדורו. למרות כל הקשיים, אנחנו מצליחים לקיים מרוצים באופן סדיר. אני בהחלט רואה את עצמי ושואף להתפרנס מזה ולחיות מזה כעבודה לכל דבר.